אהלן ג'מה, לרגל עליית דרגה של האחיין שלי רן שמעון, קבלת הדרגה של תת אלוף, אני רוצה להגיד לכם שאני מופתע. במקום שאני אביא לו מתנה, הוא שלח לי מתנה, גלקסי נוט 10 פלאס עם העט, עם הכל. אז בגלל שלא פרגנתי לו ותמיד הייתי נגדו, אני מבטיח שמהיום אני רק לטובתו. אפילו שהוא היום מחובר לקרן להשמדת ישראל החדשה, אפילו שהוא היה בקרן וקסלר, אפילו שהוא קיבל דרגת תת אלוף בזכות זה שהוא חבר אליהם, כי עד דרגת סגן אלוף הוא היה באדם רגיל. פתאום שאבא שלו, שיבדל לחיים ארוכים, שהוא אח שלי, בחר בלפיד, פתאום הגיעו אלינו אנשים הביתה, ומאותו יום האחיין שלי קרן וסלר. אבל תודה רבה לך על הגלקסי נוט 10 החדש פלאס, אני מודה לך, ואני מבטיח שמהיום אני מדבר עליך רק דברים טובים. פוז! עם ישראל, עם ישראל חי קיים ובועט. יש!